ברדוגו, פרשננו לענייני פוליטיקה ומדיניות, בוקר טוב לך. בוקר אור, טל. אז אומר לנו כאן אלוף במיל עוזי דיין, ראש הממשלה צריך לפטר את שר הביטחון גלנט על דבריו אתמול בהצהרה לתקשורת. האם להערתך זה ילך לכיוון הזה? ראש הממשלה יפעל לפיטוריו של שר הביטחון? ומדוע שר הביטחון יואב גלנט לא יתפטר מעצמו? מדוע צריך לפטר אותו? אם שר הביטחון יואב גלנט, שנבחר בקולות הימין, שנבחר בקולות הליכוד, משנה את טעמו ודעתו כבר לא בפעם הראשונה, והופך להיות שחקן אחר לגמרי, יש שאומרים אפילו שמה שנקרא הוא נכשל בניהול המערכה עד כה. יש שאומרים שאת ראיתי, אני שמח שאתם מדברים בשפה שהתחלנו לדבר, שהוא מתחיל לדבר אמריקאית, ובעצם המחשבות שלו, הרי כל אחד יודע שהדברים שאמר אתמול השר גלנט תלושים מן המציאות, לא קיימים, הם קיימים באיזשהו מקום אמריקאי, באוטופיה של בלינקן. אין כוח פלסטיני בעזה שיכול לקחת את זה, זו המצאה של יואב גלנט ושל INSS, של תמיר היימן, של עמוס ידלין, של חבורה שהתנגדה ליואב גלנט, בזה לו. בוא נגיד את זה במילים הכי קשות, ויואב גלנט נפל שדוד לרגליה. תמיר היימן, עמוס ידלין, מביאים קונספציה של כוח פלסטיני. איפה הכוח הזה? מישהו יודע מהו? הוא ניתן ליואב גלנט לפני כשלושה חודשים, עכשיו אפשר לדבר על זה. אנחנו עשינו את האוטינג הזה ליואב גלנט, אבל גם לפני שלושה חודשים ניתן לו לחלק את המזון, את זוכרת? נתנו לכוח פלסטיני שיואב גלנט דיבר עליו, כמעט כוח חמולות, כנופיות. את יודעת מה קרה להם, טל? הם קיבלו כדור בראש מהחמאס. ברור, ברור. זה מה שקרה לאותו כוח פלסטיני שעליו יואב גלנט מדבר. יואב גלנט מדבר הרבה מאוד אתמול על מה שקורה ביהודה ושומרון ועל הפעילות של צה"ל. הוא רק שוכח להגיד שהפעילות הזו נעשית תחת הרשות הפלסטינית, כן. אותה רשות פלסטינית שהוא רוצה להביא לעזה. הוא אגב גם רצה להכניס פועלים פלסטינים, הוא אגב גם ניסה למשוך לכיוון הכנסת פועלים פלסטינים לתוך ישראל, בניגוד מוחלט ליתר עמדות חברי הממשלה, בראשם גם ראש הממשלה, אז גם את זה צריך להזכיר. כבר היו סימנים לכיוון שהוא הלך אליו, אבל השאלה ברדוגו, מה קורה עכשיו? כן, אבל הוא חצה את הקווים, הוא חצה את הקווים, ואנחנו אמרנו פה, אני אמרתי את זה לכם פה, לך ולשי, שהדברים שהוא אמר בתדרוכים הם הרבה יותר חמורים מאשר מה שהוא אמר אתמול. מי שקורא בתוך העיתונים מתחיל להבין שהתדרוכים שהיו בשבועות האחרונים, דרך אגב לא רק שלו, גם של הרמטכ"ל הרצי הלוי, הם רואים עין בעין, מה שנקרא מערכת הביטחון רואה את זה. בעצם הם רואים תפיסה שהיא תלושה מהמציאות, הם לא יכולים לחבר אותה. דרך אגב, אנחנו מאוד מאוד נשמח לראות מי זה הכוח הפלסטיני שעליו הם מדברים, שעליו היימן, ידלין, הרצי הלוי, גלנט, אייזנקוט וגנץ מדברים. אנחנו מאוד מאוד נשמח. מי שאומר את זה בפירוש ומדבר על זה בצורה ברורה זה בלינקן. בלינקן מסתובב במזרח התיכון, אנחנו יודעים את זה, הוא מדבר על הרשות הפלסטינית, והם עושים מה שנקרא חצי הריון, גנץ ואייזנקוט וגלנט והרצי הלוי, והם מדברים על רשות פלסטינית, על כוחות פלסטינים. איך אומרים? תראו לנו אותם, תסבירו לנו אותם. יואב גלנט, כמו שאמרנו, כמו שאני שמח שאנחנו כבר לוקחים את המינוח הזה, מדבר אמריקאית, לפי דעתי, אם הוא לא מאמין בנושא הזה, אז הוא צריך להתפטר. תראי, דיון על היום שאחרי, אבל ראש הממשלה חשוב לא שיהיה, יהיה בקבינט. ברדוגו, אתה אומר שהוא צריך להתפטר? אתם הולכים לשחור. אני דרך אגב לא חושב שצריך לפטר את יואב גלנט. לא הייתי קורא לראש הממשלה לפטר אותו, אבל הייתי כן קורא ליואב גלנט, שאם המציאות לא מתאימה לך, תתפטר מהתפקיד. התפקיד הזה הוא בניגוד לאחרים, אתה לא נבחרת אליו. לא נבחרת אליו, מונית אליו. מונית אליו על ידי מצביעי הימין ומצביעי הליכוד, ועל ידי ראש הממשלה. בניגוד לאחרים, לא עמדת למבחן הבחירות, עמדת למבחן בחירות פנים ליכודי, בפריימריז, בליכוד, משם אתה שואב את כוחך.
ואנחנו יודעים שאתה כבר לא שם, לא נמצא במערכת הזו, אז אתה צריך להתפטר. אני לא הייתי ממליץ לפטר אותו, אני כן הייתי ממליץ לקיים דיון בקבינט המורחב ובממשלה, זה המקום שבו צריך להיות דיון על היום שאחרי. יגיע יואב גלנט, יביע את דעתו עם כל אנשי מערכת הביטחון שרובם ככולם חתומים על הכישלון של השבעה באוקטובר באופן חד, בעיקר הרמטכ"ל הרצי הלוי שלובש את חליפת המדינאי וחובש לראשו את כובע הפוליטיקאי ועושה בריתות פוליטיות ושוכח לרגע שהשבעה לאוקטובר חתומה כל כולה עליו. יבואו לישיבת הממשלה, לישיבת הקבינט המורחב, יציגו את עמדותיהם, ישאלו השאלות, ואם עמדתם תתקבל, בבקשה. כן. אם עמדתם לא תתקבל, את יודעת, שר הוא אחראי קולקטיבית למה שקורה. עכשיו, השאלה המרכזית היא, האם מניעים כאלה ואחרים מנחים את יואב גלנט גם בניהול המלחמה? גם את הרצי הלוי, האם המניעים כרגע שהפכו להיות חיצוניים, ואני מודה, אנחנו עשינו לו את האוטינג הזה, אנחנו אמרנו פה, כל הכתבים הצבאיים, היום הם כותבים את זה בעיתונים, יוסי יהושע לדוגמה כותב את זה בידיעות אחרונות, מי שנכח בתדרוכים, למה לא סיפרתם? ישבתם בתדרוכים, הוא היום כותב שאין את הקבוצה הזו, פתאום הם מתהפכים מה שנקרא. כן. ישבתם בתוך התדרוכים הפנימיים, שמעתם את זה במו אוזניכם, כולל שמות של בכירים פלסטינים, שאני לא רוצה לעשות להם כרגע קידום מפיו של יואב גלנט, למה לא עשיתם כלום עם זה? למה לא דיברתם על זה? ולמה לא שאלתם את השאלה, אוקיי, כן. מה קרה לפני 100 ימים? ומה קורה עכשיו? תביא את האנשים האלה. זה לא קיים, זה רק, אך ורק, לשרת את האינטרסים של האמריקאים בבחירות. כן. ולפי דעתי, יואב גלנט חווה כרגע סוג של, בוא נגיד, התמוטטות ערכית, מוסרית, לדברים שהנחו אותו עד היום. כן. אני קראתי לו עם סכין בין השיניים. זהו, ברדוגו, אתה לא. זה שכל הזמן אמרת, יואב גלנט, שר ביטחון, נכון, עם סכין בין השיניים, נכון, ישמיד את חמאס, נכון, ישנה כאן את המערכה. נכון, ארבעת החודשים. ופתאום אנחנו רואים שאתה יודע. נכון. הכל התמסמס. נכון, אני עומד אני עומד אחרי הדברים שלי בארבעת החודשים הראשונים למלחמה. יואב גלנט היה האיש המיליטנטי, האיש שרצה בניצחון, המערכה, האיש הלך עם הסכין בין השיניים, עד שהשתלטה עליו חבורת ה-NSS, ואני אומר את זה, את יודעת מה? בידיעה. אלי קמיר, תמיר היימן, החבורה שהוליכה את יואב גלנט, השתלטה עליו, וכמובן בעזרה של האמריקאים, צריך לבדוק, כן, עם מי הוא מדבר עם האמריקאים, ולצערי יואב גלנט השתנה. מעניין, השתנה באופן מעניין. מוחלט. מעניין מה, כן. מה קרה שם ומה האינטרסים הפוליטיים שפועלים כאן מתחת לפני השטח, לאן הוא חותר, אבל אני רוצה גם להספיק איתך את... אמריקאים. כן, אבל אתה יודע, לאן בסוף, בסוף כל הסיפור הזה הולך ולמי רוצה לחבור? לפי דעתי הוא לא חשבן. לפי דעתי הוא לא חשבן. בקריאה של המפה הפוליטית, הוא הלך בלי מפה. להזכירך, אמרתי פה בתחילת השבוע שהוא עשה ספין על עמית סגל בשבוע שעבר בעיתון, ואמר, אני נשאר בליכוד ואני מתמודד בליכוד. בוא נגיד שאחרי אתמול, הוא כתב את זה, עמית סגל כתב טור שלם, כן, על כך מפיו של יואב גלנט. בוא נגיד שאחרי אתמול, בהבנה פוליטית, יואב גלנט שחקן, כן, משני שולי במשחק הליכודי. במקומות אחרים צריך לחשוב. לא, כן. זה ברור, אבל בוא נתקדם לסיפור שתפוח אדמה הלוהט של חוק הגיוס. אתמול נתניהו עושה תרגיל מעניין גם לגנץ וגם לאחרים, ומדבר על כך שיעביר את אותו חוק שהם העבירו בממשלה הקודמת, שעבר כבר בקריאה ראשונה, וגנץ מגיב כמו שרק גנץ יכול להגיב. בוא נראה את הדברים האלה. הנה. ראש הממשלה, החוק שאתה מביא אינו מתווה השירות שהובלתי בממשלה הקודמת, הוא אינו מתווה השירות שביקשתי לקדם בכנסת הנוכחית, ובוודאי שאינו משקף את צורכי הביטחון של מדינת ישראל אחרי השבעה באוקטובר. אחרי השבעה באוקטובר צה"ל צריך חיילים, מדינת ישראל צריכה משרתים ולא תרגילים פוליטיים. אם תמשיך בנתיב הזה, ייתכן ותפתור בעיה פוליטית, אבל למדינת ישראל תישאר עם בעיית שירות והוגנות לאומית בתוקף. כן, ברדוגו, ברשותך, נעדכן שיש עכשיו חשד לחדירת כלי טייס עוין ליישובי הצפון, אז כן,
כל תושבי הצפון, שימו לב ותתנהלו בהתאם להוראות פיקוד העורף. ברגע שנדע עוד פרטים, כמובן נעדכן אתכם. ברדוגו, אני חוזרת אליך, התייחסות שלך לדברי השר גנץ. כמה הערות. ראשית, אני לא חושב שנתניהו עשה אתמול תרגיל. אני חושב שזו הצלחה מאוד גדולה של עבודה מאוד קשה. להזכירך, החרדים, גפני קרא לזה שמד. אמר לזה שזה חוק שהוא חוק שמד והתנגד אליו. העבודה מאוד קשה לשכנע אותם היא מאוד מאוד משמעותית. עכשיו תראי, הגנץ והיפוכו. אנחנו שומעים עכשיו שאומר גנץ, לא אני קידמתי את העניין. זאת אומרת, לפקוח את העיניים, זה הצעת חוק שמערכת הביטחון כולה עבדה בה. יועצים משפטיים, אנשי משרד האוצר, רבנים, ראש אק"א נסע שם. כל מערכת הביטחון עמדה אחרי החוק הזה, ואתה העברת אותו והצבעת אותו. אז אתה אומר שזה לא החוק, שהצבעת אותו קצת תצניעות. דרך אגב, גם ליברמן וגם לפיד הציעו הצעת חוק ב-2023, באופוזיציה, עכשיו שהם באופוזיציה, בממשלה הזו הצעת חוק דומה לחלוטין. אנחנו מבינים שהמהלך שמוליך את בני גנץ הוא רק מהלך פוליטי, הוא מתואם לחלוטין. דרך אגב, השפה הזו מדברת עם השפה של הרצי הלוי, ולא בכדי, דיברנו על זה אתמול ביום העצמאות אצל הנשיא. אנחנו מבינים שזה מהלך פוליטי לחלוטין. איך אומרים? קצת צניעות, אבל אף אחד לא בא לבקר את בני גנץ. הם אנשים שהם טפלונים. אפשר לתקן את חוק הגיוס במדדים כאלה ואחרים בין הקריאה השנייה לשלישית. ועוד דבר אחד, בני גנץ, אם אתה הגשת את הצעת החוק הזו בפעם הקודמת בתור שר ביטחון, אחרי שאתה רמטכ"ל, כלומר אתה לא חזית את המלחמה, זאת אומרת, אתה לא מבין בתפיסת הביטחון בדיוק. של ישראל שום כלום ושום דבר. זאת אומרת, אם הגשת את הצעת החוק הזו, לא צפית שתהיה מלחמה, לא צפית שיהיה צורך בחיילים, אז הכישלון הוא כפול ומכופל אליך, וזה אותו דבר, אותו דבר מה שאנחנו אומרים כל הזמן. הם פשוט לא מבינים בתפיסת ביטחון של ישראל. זה אותו אחד, דרך אגב, שהוריד כמויות טנקים שחיסל את 504, את היוניט, שאותו אחד, בני גן, שמינה את רונן בר יחד עם כוכבי, זה אותו אחד שבעצם גם שינה את תפיסת הביטחון של ישראל לכך שאנחנו נלחם רק שבועיים, וגם נתן 300 ספינות מלאות נשק לאוקראינה, ככה נתפסנו בשבעה באוקטובר עם ימחים ועם מחסנים ריקים. אז בוא נגיד ככה, צריך להגיד את האמת מול קבוצת הגנרלים הזו. דרך אגב, בלי בלינקן וביידן, אנחנו היינו במציאות אחרת. הם עובדים אצל בלינקן וביידן ולא עובדים למען חוסנה של ישראל. זה דבר חמור בעיניי בתפיסה הזו, וצר לי שהבוקר הזה, או אתמול בבוקר, יואב גלנט יצטרף לעניין הזה. איך אומרים, יואב גלנט, עדיין אתה יכול לתקן, אבל זה נראה לי כבר רחוק מדי. ברדוגו, אל תבנה על זה. לא נראה לי שזה הולך. לא, אני לא בונה. לכיוון הזה, זה לא נראה שזה האירוע. אבל כן, על חוק הגיוס, אז בשורה התחתונה, זה נראה שהחרדים כן גם מבינים שהם צריכים לשנות את הדיסקט. מה לדעתך יקרה? חלקם הגדול. כן, זה גם קרה בשיתוף דרעי. אני חושב שחלק מהחסידים, כן, אני חושב שגפני ודרעי מוליכים פה. אני, יש סימן שאלה לגבי פרוש וגולדקנופ. החסידים, מה שנקרא, החסידים האשכנזים, אבל עדיין אני חושב שיהיה לזה רוב. גפני ודרעי הסכימו לזה, מבחינתם זה הרע במיעוטו, ועדיין יש מקום גם לתקן את הסנקציות וגם לתקן את יעדי הגיוס בוועדת חוץ וביטחון בין קריאה שנייה לשלישית. ואנחנו רואים שבעצם הכל הוא פוליטי, אפילו היועצת המשפטית, מה לך להתעסק בעניין הזה, שפתאום את מתעסקת כן בעד לא, זה חוק של הכנסת, מה עבר בקריאה ראשונה, ממשיך לקריאה שנייה, יתוקן, לא יתוקן, יגיע לקץ החוק, ודרך אגב, בתוך המועד של מועד הקיץ של הכנסת, אז זה לא הרבה, זה פה אותו חודשיים, ואז ייבחן או לא ייבחן בבגץ, מה עניינך בעניין הזה? אלא אם כן, הכל פוליטי. כנראה שזה העניין, הכל פוליטי. יעקב ברדוגו, תודה רבה לך על הדברים רגע, האלה. רגע, משפט. ערב משפט תוכנית. אחד, היום יום חמישי. נכון, אז מה ערב תפוי? תוכנית. אז קודם כל הפרופסורים זליכה, סממיין דרש וסיבוני, הדוקטורים טאוב ואמיר בוחבוט ודורון כהן, הם ייתנו לנו פרשנות לאורך כל השבוע. יוסי פוקס, מזכיר הממשלה,
כנראה יהיה אצלנו על, בהופעה ראשונה על חוק הגיוס, והשר דודי אמסלם ברעיון חבר הקבינט המדיני על כל הפוליטיקה שקיימת ועל ענייני המלחמה. תוכנית מגוונת, 18:00, תבואו אולפן חמישי. ברדוגו, אנחנו נצפה. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה.